בני ציונות הדתית מהווים לכל היותר 12% באוכלוסייה, ובכל זאת הם משלמים מחיר בלתי נתפס במלחמה לעומת מגזרים אחרים. פרופסור הס, עוד דיון, ויכוח שניטש בזמן האחרון, אנחנו רואים את בני הציונות הדתית, מאוד קשה לי לחמת את זה ולעמוד, אבל היו מי שעשו את את הסטטיסטיקות האלה, כמו למשל משרד הפרסום וטקין בוטיק, אילה וטקין, אשת פרסום מהציונות הדתית, שאומרת, מתחילת התמרון הקרקעי, 43% מהנופלים הם בני הציונות הדתית. עכשיו צריך לומר, זה אחוז כל כך יותר מהאחוז באוכלוסייה. זאת אומרת, המשמעות היא עצומה, ואז אנחנו רואים את הדיונים בוועדות הכנסת, של ראשי מועצות שצריכים להתחנן לתקציבים, ואנשים אחרים שאומרים מהשמאל, אנחנו הנלחמים עכשיו, אנחנו עושים, אנחנו נתרמים. איך אתה חווה את זה? יש כאן באופן יסודי ביותר, יש כאן מאבק בין שני דורות. הטענה שאומרת, מה אתם נותנים כספים קואליציוניים שייך לדור השני של הציונות, שהוא דור שמסיים את תפקידו. הלוחמים בעזה ובצפון, החוויה של השותפות הישראלית, היהודית, במלחמה הזאת, שייכת לדור השלישי. זה דור אחר לגמרי. יש כאן שינוי יסודי בתוך החברה הישראלית, ובדרגים של המקבלי ההחלטות, בוודאי של הערוצי הטלוויזיה הממסדיים, הם עוד לא יודעים את זה. אבל כל מי שהולך למטה לשטח רואה את זה מיד. עכשיו למה? אנחנו דורשים מחייל לעשות את הדבר הבלתי הגיוני ביותר שבן אדם יכול לעשות. אנחנו דורשים ממנו לסכן את חייו, לא בשביל עצמו, לא לטובת משפחתו, לא לטובת ילדיו או הוריו או אשתו, אלא לטובת הגוף האבסטרקטי שנקרא עם ישראל, ולטובת אזרחים אחרים שהוא לא מכיר. והוא הולך ומסכן את חייו. הוא צריך ללכת בכוח שהוא חיצוני לטבע. כי האינסטינקט הטבעי, הדרישה הטבעית היא, לא לסכן את החיים, לשמור על עצמך ולהגן על המשפחתך, לא על שום דבר אחר. כן. ולכן השאלה היא למי יש את הכוח החיצוני לטבע. וכאן השבר של הדור השני, שהוא איבד את הכוח הזה במלחמת יום הכיפורים, ולכן 50 שנה אנחנו לא שואפים להכרעה, אלא דוחים, ודוחים ודוחים, ועכשיו בא החשבון. ומי יכול להתמודד עם זה? מי שיש לו ייעוד שהוא חיצוני לטבע, וזה מאפשר להתגבר על המכשולים. וכאן נכון, יש הרבה אנשים מסורתיים שאינם שומרי שבת, שכן שומרים שבת, אבל אנשים שיש להם משהו מהכוח החיצוני לטבע, אחרת הם לא משתתפים. זה תהליך ארוך, זה לא קרה היום, זה קרה בזה שאנשים התגייסו והתאמנו והתנדבו ועשו את זה כל השנים. עכשיו זה בא לידי ביטוי. יש כאן חילוף דורות בחברה הישראלית וצריך להכיר בזה ולדאוג למשפחות שנשארו ביישובים ולבתי הספר ולהפסיק עם הקשקושים האלה. אז הקשקושים האלה, כמו שאתה קורא להם, קוראים את החברה. אנחנו לא רואים את האנשים שאומרים, איזו הקרבה גדולה. אגב, גם בציבור החרדי אנחנו רואים התגייסות, גם צבאית, אבל גם חברתית, נתינה, אני חושבת שלא ראינו היקף כזה של נתינה, גברים, נשים, ילדים, כל אחד מוצא את הדרך שלו לתרום ולעשות, ועדיין מה, המחלוקת שמורה לרשתות חברתיות, אני לא מודעת שבחברה הישראלית כן יש איזושהי אחדות? תראי, יש תופעה, ודאי. יש שותפות ישראלית בדור השלישי בלי הבדלים. אני שומע מהנכדים מה שקורה שם, אין לי ספק בעניין. יש שינוי פאזה מוחלט שמתבטא היום שם. אבל יש תופעה בפיזיקה שנקראת היסטרזיס. כלומר,
כאשר יש שינוי בסביבה, שמחייב שינוי של המערכת, השינוי קורה לאט, הוא לא קורה מיד. עכשיו, רוב הציבור עוד לא הבין מה קרה לנו. כמו מלחמת יום הכיפורים. הציבור לא הבין מה קרה לנו, והבחירות שנעשו מיד אחרי הקרבות הראשונים, לא שיקפו את השינוי. לקח זמן. השינוי יבוא לידי ביטוי, הציבור יבין מה שקורה כאן, הציבור יבין שהמלחמה היא בתודעה, בתרבות, והכוח החיצוני הוא חיוני, ואנחנו נראה שהתהליך, שאני קורא לו תהליך חיפוש הזהות, שקיים כבר 20 שנה, התעצם בעשור האחרון, הוא ילך ויגבר, ואנחנו נחזור להיות חברה מגויסת, בכוח הזהות היהודית שלנו, שהיא חיצונית לטבע. ולכן אנחנו נלך ונתחזק, ואלה שעכשיו נלחמים, הם נלחמים את המלחמות של האתמול, של הדור הקודם, זה לא רלוונטי, אסור להתרשם מזה, ולא להתרגש מכל הדיבורים האלה. אני קיבלתי היום סקר, אתה בעד לתת כסף ללוחמים או לאורית סטרוק? שטויות, זה עבר זמנו, הציבור ידחה את זה בבוז, רק סבלנות ולא להתרגש מהדברים האלה, כי האמת, המציאות האמיתית, תסתכלו על החיילים בעזה, תסתכלו איך הם אחים שהולכים ביחד, ואיך, סיפר לי כאן מישהו שמג"ד צנחנים ביקש 250 ציציות כדי לתת לחיילים לפני הקרב, מה זה? זה תודעה יהודית, ציצית, זה הסימן היחיד שרק ליהודי יש. כיפה יש גם לאפיפיור. ציצית אין לאף אחד. יש כאן שינוי עצום בזהות היהודית ובשותפות היהודית הישראלית, וזה יבוא ויפרח וכולם יראו את זה, אבל לוקח זמן. יש אנשים שעוד לא הבינו מה שקרה כאן, אבל קורה כאן שינוי עצום בזרם תת-קרקעי שעכשיו בעזה הוא פרץ החוצה. אנחנו צפויים לשינויים משמעותיים, סבלנות. אז בנימה אופטימית זו, אנחנו ניפרד ממך, פרופסור אלישע האס, ביופיזיקאי. האופטימיות היא מבוססת מאוד. אוניברסיטת בר אילן. אני עוקב אחרי זה מאז מלחמת יום הכיפורים. לשעבר, יושב ראש חוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי, תודה רבה על השיחה הזו. בוקר טוב, חבר הכנסת משה פסל מהליכוד. בזמן שאתה עומד בצד, אני אגיד לך, כמו גם לצופים שלנו, עד שמסדרים את השם, כי לא שמעתי אותך, אנחנו נגיד שאנחנו צריכים גם אתכם, צופים וצופות יקרים, כדי לעזור לנו להעביר את המסר שלנו בערוץ טוב, להעביר אותו לשאר העולם, הסברה בחזית יהודית לאומית, ציונית, שלא מתנצלת. אנחנו עושים, אתם מממנים. אנחנו זקוקים לעזרה שלכם כדי להנגיש את התכנים הללו, לתרגם אותם, לייצר את הפלטפורמות שיפיצו אותן, אז קדימה. חבר הכנסת משה פסל, שלום שוב. בוקר טוב. תשמע, כוחותינו ללא הבדל מוצא, עדה, מגזר, השתייכות, אמונה דתית ופרקטיקה דתית, מקיזים את דמם למען ביטחון כל ישראל ברצועת עזה, ובשעה הזו יש מי שמנסה להבדיל בין לוחם ללוחם, ולצייר קבוצה באוכלוסייה שגם שולחת את טובי בניה בשעה הזו, כאויבת המדינה, כקבוצה שצריך להיפטר ממנה, כקבוצה משיחית. אתה באת משם, אתה כבר בלי כיפה על הראש היום. איך זה מרגיש לך הסיפור הזה? תשמע, אני חייב להגיד לך, אני לא יודע אפילו, לא ידעתי אם יש לו תפקיד, מי ששמעתי אותו מדבר ככה, אבל האמת שזה לא רק הגורם שדיבר אתמול, אם הוא שייך לתנועה הקיבוצית או לא שייך. תראה, יש את המציאות ויש את המציאות האלטרנטיבית. המציאות היא שביהודה ושומרון, כמעט מרוקנת מגברים שהם כרגע בחזית, ומי שמכיר את האנשים האלה יודע שחלקם גם בדרג הפיקודי, בוא נגיד באמצע, כל הסעלים, אלופי משנה, מפקדים, מפלגים, מפאים, יהודה ושומרון למעשה דה פקטו מרוקנת מגברים שבחזית. ורובם הם ציונות דתית, והם לוקחים חלק יותר, אפילו יותר גדול מחלקם באוכלוסייה, במאמץ המלחמתי,
ולבוא עכשיו בזמן מלחמה, גם לא בזמן מלחמה זה איוולת נוראה, אבל בזמן מלחמה זה פשוט לא, זה בלתי יתואר, זה פשוט שקר הוא אמת, אמת הוא שקר, הופכים את הכל למעשה, והופכים את המציאות למציאות אלטרנטיבית שבוראים, לא רק שהם נלחמים ומקיזים את הדם, גם מבדילים, בזמן אמת שהם מקיזים את הדם, מתירים את דמם בכל מיני עלילות שווא שהם אלימות המתנחלים, או כל מיני סיפורי סיפורים שהם פשוט דומים לעלילות דם למעשה, ממש כמו להגיד, אלימות המתנחלים זה כמו להגיד שיהודים מכינים עם דם של גויים מצות, זה אחד לאחד, זה פשוט סיפור מומצא, זה הכל, קמפיין אחד שלם של המצאות ושקרים וגיבובי שטויות, וכל זה בזמן אמת שהם לוחמים. ומה אני אגיד לך, אם יש איוולת כזאת, זה פשוט הפך המציאות, נורא והיום. כן, בוא נדבר רגע על שושה איוולת. אני לא יודע אם זה, מי דיבר אתמול, ראיתי איזה מישהו, לא ידעתי אם יש לו תפקיד בתנועה הקיבוצית, אבל זה עוד יותר נורא, אם הוא דיבר על לחסל את הציונות הדתית, לחסל אותם, שהם כמו החמאס, שהם כמו הזה, פשוט אי אפשר להסביר את זה. אבל אני חושב שלא רק, זאת אומרת, זה שיש משוגעים בכל הצדדים, זה שיש כל מיני, זה בסדר, זה, אתה יודע, תמיד יש, לא שזה בסדר, כן? אבל יש אנשים מטורפים, כן? אנשים שדעתם, נטרפה עליהם דעתם, או שהם באמת מלובים בזה. אבל אני חושב, אני לוקח אותך לתקשורת המיינסטרים, שהיא בעצם, שמה מלבה את העניין הזה, מדברת על דברים שהם, אין להם אחיזה במציאות. כל מיני אלימות המתנחלים וכל מיני סיפורי סיפורים שהם פשוט גיבובי שטויות. הציבור שרקד, שהיה בכנס, ועם מענות באמת מפתיעה, ורקד שמה, זה הציבור שיש לו הכי הרבה בנים, אחים, בעלים, אבות, בתוך עזה. ושמשלם הכי הרבה. אז אם למישהו יש זכות לרקוד, זה למי שמשלם. קודם כל. ומי שבא בטענות, חוגי הארץ האלה, שמגיעים, באים בטענות, על ריקודים בזמן מלחמה, הם קצת פחות מעורבים אישית בלחימה בעזה. אתה מצביע פה משהו מעניין, כי יש ניסיון לאור הנסיבות של האירועים שפתחו את המלחמה שבה אנחנו נמצאים, למסגר את האירוע הזה כאילו זה אירוע שבו מי ששילם את המחיר הגבוה ביותר, ולכן גם מחזיק בזכות לקבוע את הטון, זה השמאל הקיבוצי שהיה בחזית וספג באמת בימים הראשונים את המהלומה הכבדה ביותר. הם מנסים לרכוב על הסנטימנט הזה עד עכשיו, כאשר כרגע המציאות השתנתה. מי שנמצא בעיקר בחזית זה כל חלקי החברה הישראלית, אבל חלקם של האנשים ששלחו את נציגיהם לרקוד בבנייני האומה גדול יותר מכפי חלקם באוכלוסייה. כן, תראה, היו הרי שתי מערכות למלחמה הזאת. מערכת הפתיחה, אם נקרא לזה ככה, זה היה באמת האירוע של הטבח בקיבוצים, והם שילמו מחירים איומים ונוראים. אגב, באותה הזדמנות הרי נהרגו גם הרבה חיילים, ורבים מהם לא קיבוצניקים, באותה מכת פתיחה, ומי שחש לעזרת הקיבוצים באחוזים בולטים מאוד, זה שוב פעם הוגי הרוקדים האלה. עכשיו, נגמרה המערכה הזאת, וצהל עצר את הטבח הזה בקיבוצים אחרי נגיד 36 שעות, מאותו רגע והלאה הקיבוצים היו מוגנים. אם על ידי פינוי לעורב, ואם על ידי כך שצהל פשוט השמיד את כל מי שנכנס לשטחנו. אז חייבים להפריד בין שני האירועים האלה, כי מאותו רגע התחילה מערכת
שהיא שונה לגמרי, שבהם הקיבוצים לא הפסיקו להיות הקורבנות של התקפה, אלא, ואז התחילה להיות קורבן של תגובת הנגד שלנו. עכשיו, וזו מלחמה שבה מעורב צהל, וההרכב של צהל, אנחנו רואים בדיוק את ההרכב שלו לפי חתך הנופלים. אגב, פעם זה היה קיבוצים ככה, ששת הימים, יום כיפור. קיבוצים נשאו את הביטחון של המדינה על כתפיהם, בייחוד, כעמוד שדרה. היום זה לא הם, היום זה הדתיים.